בתים בנתיב העשרה. התושבים נקראו להישאר בבתיהם והורשו לצאת רק כעבור שעה. באירוע הזה לא היו נפגעים, אך נזק נגרם לכמה בתים. היום עבר כדור ככה ליד מישהו פה שבא לגן, ואנחנו לא באיזה מקום, אנשים לא יודעים איפה זה בכלל. אנחנו חיים כאן, כאילו זה המקום שלנו, זה לא ככה פשוט לעבור, פשוט בלתי נתפס, המצב הוא בלתי נתפס.